מישהו בחלם שמכוון את כל הנתיבים, מדליק לנו אורות של כוכבים, בורא כל העולם, פותח את ידינו, נותן ברכה על פני האדמה, הוא המשיב לי את הנשמה, מלך העולם. אשריכם הרב רונן, השם יתברך איתך הצלחה, סייעתא דשמיא, ברכה, סלקו מעליך כל המסטינים והמקטרגים. איך אמר לו המשיח לבעל שם טוב הקדוש, שאל אותו הבעל שם טוב הקדוש, הרב רונן, שאל הבעל שם טוב הקדוש את המשיח, מתי כבודו יבוא? אמר לו שיפוצו מענותך החוצה. ככה יתקיים לך בעזרת השם, שם יתברך הצלחה בילדים שלך, תראה תלמידי חכמים, באישה בריאות איתנה. סייעת נשמע בכל מעשייתך, כל מקום שתגיע, תבעיר את הלבבות לקדוש ברוך הוא, כמו שאתה עושה. והשם ייתן עליך חוט של חסד מהשמיים, וכל מי שיראה אותך הם יציאתכם בעזרת השם לברך. זה מהלב, כמו שבירכת אותנו. אני חייב להגיד לך משהו, הרב רונן. חזרתי באותו יום הבית, אז הרבנית שלי ראתה אותי ככה זורח. היא אמרה לי, מה יש לך? אמרתי לה, תדעי לך, אנחנו 15 שנה עם הציבור. אבל מה שהרב רונן שאול הבידי אותי באותו שיעור, הייתי צריך לשמוע רק אחרי 15 שנה, והיינו עם הרבה רבנים גדולים וענקיים, מהשלטים, מהמקובלים של השלטים. הגדולה היא, זה לשבח. לשבח בן אדם שהוא יצליח ויתרומם, ולא תמיד להסתכל רק על עצמנו. אמרתי לרבנית, הרב רונן לימד אותי, אמרתי, אתה רואה מה זה? גם מכל בן אדם הזכרתי, אמרתי לה, את האמת, הוא יבוא, הפעם אנחנו נברך אותו. שמתך את כל הברכות הגדולות בתורה. עכשיו תראי לי חיבור. לא. זהו, אנחנו מזיעים כבר עם זה, שיהיו בריאים החרדים עשו את כל התופעה. אשקלון, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע. בכל הברכות כולם. ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש אשקלון, האמת, אני פה משעה 7:25. אני לא העזתי לרגע אחד להיכנס לפני 9:30, מהסיבה האמיתית והכנה, שקודם כל חיכיתי לזוג אנשים, מלאכי השרת שמלווים אותי, שכל הזמן דואגים שאני אוכל, והיום ששמעתי שהם רעבים, אז דאגתי שהם יוכלו, לא דאגתי, הם דאגו לעצמם, רק דאגתי שנוכל ביחד והם יוכלו ונגיע לכאן. אז כחלק מהכרת הטוב ולהיות בן אדם אנושי, אז אני גם ככה שאמרתי, אני אעריך את השהייה במקום, כי כשאני אדבר, אני לא בטוח שכולם יתחזקו מזה. אם אני אדבר, אני לא בטוח שכולם יאהבו את זה, אבל מה שבטוח, זה שמדבר לפניי, ודאי לי שהרבה יתחזקו וכולם ישמעו. אז להפריע לרב אלירן אוחנה, לא רציתי. שנית, ידעתי שאם אני אכנס, הוא יפסיק לדבר, ויש בי אפילו טיפה של צער שנכנסתי ב-9:25. כי אני בטוח שעד שנכנסתי, כולכם, רובכם, כאחד. שמעתם דברי אלוקים חיים, מבן אדם שאומנם הולך על שתי רגליים, אבל מלאך מעליך. הוא אמנם לא יודע, אבל אני חיטטתי ככה קצת לגביו, ושמעתי כמה שיעורים שלו. אני רוצה להגיד לכם שהרבה יודעים לדבר. בן פורת יוסף, זכינו בדור, שיש לנו לא מעט רבנים שיודעים לדבר. אבל לא הרבה אנשים מדברים מהלב. לא הרבה אנשים מביאים את האמת כמו שהיא, בצורה מובנת, ברורה, עם מוסר, עם ערכים ועם דרך ארץ. אתה רואה שהבן אדם מדבר לא רק מהגרון והחוצה, אלא מתוך הלב, מפעימות הלב שלו. והוא קיבל אותי בתשבוכות שספק אם מגיע לי, אבל מה שבטוח, את כל מה שהוא אמר עליי, מבורך הוא, בניו, בנותיו, וכל משפחתו לדורי דורות, למעתה ועד עולם. אמן ואמן. הרב אלירן, ברשותך הקטן שבפני גדול, אני רוצה לתת שיעור היום ברשותך שדרשתי אותו כבר 4 פעמים בשלבים. זה שיעור שהוא חשוב לי,
באופן אישי, כי גם אני חוזר בתשובה, משתדל לחזור בתשובה, מאוד רוצה לחזור בתשובה, לא תמיד קל, ולא תמיד הכל ברור, אבל אני יודע שבסופו של דבר על הטעויות משלמים, ועל הקניות שקנינו בחיים, אנחנו בסוף באים לקופה ומחויבים. והרבה אנשים באו אליי ושאלו אותי, איך אני מתחרט? איך אני חוזר בתשובה? איך חוזרים בתשובה? על מה מתחרטים? על מה מתוודים? איך הולכים צעד קדימה לכיוון האלוקים? ואני עזרתי יום אחרי חודשים שרציתי, התחלתי בנס ציונה. המשכתי יום אחרי בית שאן. אחרי זה, ביום ראשון האחרון, המשכתי את הדרשה הזאת. ואתמול, בתענכים, ליד אפולה, דרשה רביעית, הקהל היה מרותק, אמרתי סימן שאני ממשיך עוד דרשה כאן באשקלון. אבל היום קרה לי מקרה ששמעתי מבן אדם מקור ראשון, ששמע את השיעורים האלה, שבא לשיעורים האלה, שהוא היום אומר לי, דע לך, אחרי השיעורים האלה, אני הבנתי מה זו חרטה. אשקלון, השיעורים האלה יוצאים כל יום אחרי יום. הסדרה הזאת של חרטה מרוחות צדיקים תצא כבר מחר מנס ציונה. היא מתוקה מדבש, יש פעמים שקצת אני מתמצאת משיעור קודם, אבל אחרי כמה דקות אני ממשיך כבר לפרק באותו נושא החדש לעוד שורה 2-3, מתוק מדבש, כדאי לכם לשמוע, הלוואי ניישם. אני רק רוצה טיפה לתמצת לכם בקטנה ממש 5 דקות, כדי שתהיו מעודכנים למי שלא היה בשיעורים הקודמים, ולתת לכם קצת סיפורים מהחיים אחרי השיעורים, מה שאני שומע מיהודים מתוקים. נתחזק בזה, ונמשיך עוד שלב אחד קדימה באורחות צדיקים, שער החרטה, שער ה-11. האורחות צדיקים מביא החרטה היא שעושה אדם דבר והוא חוזר בו. החרטה היא שהוא מתנחם על המעשה. מה זה הכוונה חוזר בו? שאם אתה מחזיר אותי רגע לפני, אני לא עושה. שאני מצטער על מה שעשיתי. אני מצטער על המעשה. מקור ראשון לפני כמה שעות היה במסעדה בראשון לציון. והוא אומר לי, אני יכול להגיד לך הרב שהיום אני יודע מה זו חרטה שבלב. אני חוזר בתשובה כמה שנים. הייתי עם בחור שחוזר בתשובה כמה חודשים. נכנס למסעדה, הגענו למקום והתיישבנו, אורי. ואיך שבאנו להתיישב, באה מלצרית. מספר לי אותו אחד שחוזר בתשובה כמה שנים, שהוא היה עם הבחור שחוזר בתשובה כמה חודשים, שהוא בעצמו מחזק אותו. הוא אומר, איך שאני בא להתיישב, אני מסתכל למלצרית, אני רואה מישהו שמוכרת לי מהעבר שלי, הרחוק. ואני לשנייה מסתכל עליה ככה עוד פעם, ואני אומר, יא, ביי, זאתי. הוא אומר, ובאותו רגע נכנסה בי חרטה שבלב. אמרתי, וואי, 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 מה היה לי איתה לפני הרבה הרבה שנים, במשך כמה חודשים ארוכים, והתביישתי שהתפתח פה שיחה, אוי, זה אתה, אוי, איך השתנית, אוי, מה נהיה איתך, אוי, אתה זוכר אותי. הוא מספר לי, אומר, אני התביישתי. הוא אומר, אני באותו רגע הסתכלתי עליה ואמרתי, ריבונו של עולם, אם הייתה פה האישה שלי, אני הייתי מתבייש, אני הייתי מתבזה, איך יכולתי? איך גוף כזה שחוזר לקדוש ברוך הוא, גוף שכולו חוזר, כולו רימוות, כולו חוזר לאפר, מאפר באת אל אפר תשוב, התולעים הולכים לאכול אותך, איך אני מחזיר גוף כזה תמה להשם, אני מתבייש. הוא אומר, באותו רגע אני ברחתי מהמסעדה, וזה שהיה מאחוריי לא הבין מה אני בורח. ברחתי, אמרתי, אני לא נשאר פה עוד דקה. תתחיל שיחה, תתחיל משהו, אני אזכר במה שהיה. הוא אומר, אני התביישתי, מה אני היום ומה הייתי אתמול. הוא אומר, התביישתי. ובאותו רגע התחרטתי על מה שהייתי. ושואל אותו הבחור שחוזר בתשובה כמה חודשים, אומר לו, מה קרה? הוא אומר לו, אני לא רוצה להסתיר ממך, אבל יצאתי כי ראיתי מישהי מהעבר שלי שזה הזכיר לי הרבה רע, הרבה תומה. קשה היה להישאר שם עוד שנייה. והוא מספר לי עכשיו בשיחת טלפון שהיינו בנסיעה, שהוא כל הנסיעה בוכה. בוכה. הוא אומר, אני בוכה, ואני אומר לעצמי, עכשיו אני מבין מה זו חרטה.
עכשיו אני יכול להגיד לעצמי שאני אדם יהודי מתחרט. כי אני מתחרט באמת על שפגמתי, אביתי וחטאתי ועל מה שהיה. אבל הוא אומר לעצמי, הוא אומר לעצמו, עלתה לי במחשבה משהו גרוע יותר ממני. הוא אומר, אני עשיתי וחטאתי ואני גבר. וידוע שגבר, כמה שהוא לא יהיה עם נשים בחוץ, בעולם החילוני, כמה שיהיה יותר עם נשים, מה הוא יותר? גבר. הוא אומר, אבל מה תגיד אישה? מה תגיד אישה שהייתה עם גברים? ככל שהיא תהיה יותר עם גברים, היא יותר... שלא תגידו את המילה, כן? זהרו. זהרו, אני מזהיר אתכם. אבל ככל שאישה תהיה יותר עם גברים, מה היא נחשבת? אוי ואבוי. הוא אומר, ואני בתור גבר מתבייש, הרב אלירן, אני מתבייש. איך יכולתי? איך מול הקדוש ברוך הוא יכולתי לפגום, לעשות, להיות? איך יכולתי? הוא אומר, ומה עם אישה? מה עם אישה, רבנו? מה עם אישה שהייתה? לא בנישואים, לא בקדושה, לא בתארה, ללילה, לרגע, לשנייה, לדקה. מה עם אישה? מה היא מרגישה? איזה בושה זו. הוא אומר, אני התביישתי מול מי שעמדתי. אם אני התביישתי מולו, מה אני התבייש מול הקדוש ברוך הוא? אם אני התביישתי מול אדם שאני מחזק אותו כמה חודשים, והתביישתי ממנו, הרגשתי בושת פנים. היום אני, יש לי זקן, יש לי, אני חוזר בתשובה, אני שחור לבן. איך התבייש, מה אני התבייש מול השם שהוא ידון אותי? קדוש ברוך הוא הולך לפגוש אותי, אני מול בשר ודם. יהיה מורה שמיים עליך כמורה בשר ודם. הלוואי נתבייש מאלוקים כמו שמתביישים אחד מהשני. אומר ורבנו, מה נשים? מה אישה שהולכת לדיסקוטק ושותה על הבר משתכרת? שמזמינים לצ'ייסר ועוד כוסית ומפילים אותה על הבר. מרקידים אותה, נוגעים בה, ומה לא עושים בה? בבוקר היא קמה, עוברים שנה, שנתיים, ואז היא מתחתנת ובאים ילדים. מה ילדים ישמעו עליה? איך היא תעבור עם בעלה ופתאום יעבור איזה אחד שהיא תסתכל עליו והוא יזכור שהוא היה איתה? איך היא תרגיש? הוא אומר, אני בתור גבר, הרב, אני התביישתי. הוא אומר, אבל מה אישה, שזה באמת בושה, מה היא תרגיש? איך היא תעבור ברחוב אחרי שהתבזתה מול כולם? אחרי שהזמינו אותה, נגעו בה, עשו לה, תהיתאו בה, שיקרו אותה, השתמשו בה, בעטו בה, זרקו אותה. ועוד אחד ועוד אחד, בשביל לא טיפה תשומת לב, והכבוד שלה רמוס. יושבת על הבר, מוכנה לעשות הכל בשביל איזה כוסית שהזמין אותה בחור. מה הוא מחפש? להציע לך איזה פייסל, איזה ג'וינט, בשביל מה? בשביל לעשות את הקדושה? רבקה, שרה, רחל, לאה. אומר רבנו, ומה אותה אחת כזאת שיוצאת מהבר? יוצאת מהדיסקו, יוצאת מהריקוד עם איזה גבר. יום אחרי הוא עובר, מה הוא ידבר עליה? מה הוא יזכור ממנה? מה הוא יספר עליה? מה הוא יגיד לחבר שלו שהיא הייתה? איזה בושה זה! אישה, אומר אורחות צדיקים, שרוצה לחזור בתשובה, את חייבת להתחרט על מה שעברת, ולא לחזור על זה יותר. כי היתרון של אדם שמתחרט, מי שמתחרט כאילו לא עשה. אומר אורחות צדיקים, המתחרט חרטה גמורה ואינו חוזר בה ומצטער. כאילו לא חטא מעולם, כאילו לא עשה את החטא. והתפילה שלו נשמעת ככה בהמשך. וכל תפילותיו נשמעות. סלח לנו אבינו, כי חטאנו. מחול לנו מלכנו, כי פשענו. את רוצה שהשם ישמע אותך? קודם כל תבקשי סליחה, תתחרטי על מה שעשית. את רוצה לבקש מהשם בזמן שאת מלוכלכת מולו? בזמן שאת לא מתחרטת בעוונות שלך מולו? ואני ממשיך ככה לתמצת לכם עוד טיפה את השיעורים האחרונים. שיש חרטה שהיא אינה טובה. זה העושה טובה ומצטער עליה. אם עשית טוב למישהו ואחר כך אתה אומר, יא אללה, תראה איזה כלב. למה עשיתי לא טוב? אומר אורחות צדיקים, תדע לך. העושה טובה ומתנחם, מצטער עליה, מתחרט עליה, איבד הטובה שעשה. עשית למישהו טוב 40 שנה. ניסית להחזיר מישהו בתשובה 30 שנה.
ובסוף אותו אחד שהחזרת אותו בתשובה והשקעת בו פגע בך, ואתה אומר, תל לזה עדיף אני שר חילוני מסריח, אני תראה. אומר אורחות צדיקים, 30 שנה השקעת בו, זה אמור להיות הנשמה שלך. זה כמו הבן שלך, זה חוזר בתשובה שלך. אתה מתחרט, הוא לא שלך יותר. כאילו לא החזרת, לא עשית כלום. כל הדבר שעשית בו, במצווה, עשית בטובה, עשית טובה לחברך ואתה מצטער עליה, אפילו אם פגע בך, דקר אותך. ואתה מצטער על הטובה שעשית איתו, איבדת את כל הטובה שעשית איתו. וממשיך אורחות צדיקים ואומר, יש מידה רעה מאוד אצל בן אדם, שהוא אומר היום דבר ומתחרט למחר ואינו עומד בדבר שהוא הבטיח. אומר אורחות צדיקים, אני רוצה קודם כל שתדע, בשביל להתקרב להשם צריך להתחרט. בשביל למחוק את העבר צריך להתחרט ולפקוט עליו. לא להשאיר זיכרונות בטלפון. אם אתה משאיר זיכרון ואתה נהנה ממנו, או שאתה משאיר אותו, סימן שאתה לא מתחרט על מה שהיית בזמן שהיית בו. בשביל שהתפילה שלך תעלה ותתקבל, אתה חייב להתחרט על כל מה שעברת לפני השגיאות שעשית מול האל. אבל אומר אורחות צדיקים בהמשך שתדע, בשער החרטה יש עוד מקום. יש חרטה שאסור להתחרט עליה. מה היא? חרטה שעשיתי משהו טוב, אל תתחרט עליו. עשית? תודה רבה. פגעו בך? אתה כואב לך. אבל אל תצטער שעשית טובה. ואומר אורחות צדיקים, יש מידה רעה יותר מכולם בחרטה. שאדם נתן לך מילה ואינו עומד בה. אני יצאתי משיעור בשדה עוזיהו. פה, הרב אלירן, תשמע מה זה העולם. בא לי בחור, הרב, אני חייב לדבר איתך. אני חייב אותך דחוף, רבנו, אני חייב אותך, אתה לא מבין, אני חייב אותך, מה קרה? חייב, לא שיחה לפה, שיחה קצת ארוכה. טוב, אמרתי לו, כשר לארגון, כשר, טפל בך. לא, החיים שלי, רבנו, זה שיחה, אמרת, שמע, אני כבר יוצא, אני כבר מהר. הרב, אני חייב אותך, תקשר. התקשר, תשמעו מה הוא מספר לי, סיפרתי את זה אתמול. הוא אומר, אני חולה מכוניות, היה לי אאודי A8. מחירון 340 אלף, פרסמתי אותה ב-320, בא לי קונה ב-300 אלף, אמר לי, אמרתי לו, אמר לי לא, 280. ראיתי שאני 4 חודשים לא מוכר את האוטו. המחירון בינתיים יורד, הביטוח אני משלם, האוטו סתם עומד, אני רוצה למכור את האוטו. הוא אומר, בא לי בן אדם, ראה את האוטו, אמר לי ש-280 לקחתי, אמרתי לו כן. אמר לי להביא לך מקדמה 100,000, אני בא, יש לי פה 100,000. להביא לך 100,000? אמרתי לו לא. האוטו שלי, אמר מילה זה מילה שלך. בטוח, אמר לו 100%, מה נתתי לך מילה? זה מילה. אמר לו, אחי, אתה יודע, אני דלוק על האוטו, המחיר בא לי בול, בוא נסגור בלחיצת. אמר לו, מה אתה לחיצת? תן לי גם חיבוק, מילה זה מילה. אמר לו, מחר עשינו עברה, מחר עשינו עברה. עשיתי בדיקה, עשיתי הכל, אמר, רבר עליך, אני שלך, תירגע. אמר לו, קח 100, את היתר מחר. אמר לו, תביא, אני אומר, אני אתה רואה אותי חם לכסף? תביא מחר, אני תביא מחר. מספר לי הבחור הזה, אחרי השיעור שהוא שמע, שדה עוזיהו, שאין מילה היום ומילה זה לא מילה, וכל מי שמתחרט על מילתו ולא עומד בה, מאבד את הברית שלו, מאבד את המילה שלו, לכן ברית נקראת ברית, מילה. שמילה זה כמו ברית, היא קודש, היא מוצאת ולא עמדת בה, זה כאילו פגמת בברית שלך יותר גרוע. מתקשר אליו בבוקר, מישהו אומר לו, שלום. אומר לו, שלום. מדבר, משהו איץ' כזה, פרקוביץ' כזה, שמולוביץ' כזה. אומר לו, שלום עליך, שלום. אומר לו, האם האודי A8 אקטואלי? אומר לו, אקטואלי! ודאי, ודאי. למה אתה שואל? אומר לו, שמע, זה בול מה שחיפשתי, ואני באתי מהרצליה פיתוח, הוא שמע הרצליה פיתוח, שמע חם על האוטו אקטואלי, אמר לו, כמה אתה רוצה על האוטו? אמר לו, האמת, זה מסכן, לא, אני ראיתי אותו, הוא מסכן. הוא אומר, שמע, רשום 320 מחירון 340, הוא אומר לו, החלטתי לא למכור את האוטו, כי אני רוצה מחירון. אומר לו, כמה זה מחירון? אמר לו, 340. עכשיו, הוא יש לו כבר 280, אמר, בוא ננסה, מה יכול להיות?
אמר, תראה, אם האוטו נקי אני לוקח, אין לי בעיה של כסף, אני לא אתווכח איתך על כסף, בשבילי 10,000 שקל זה כמו מסטיק בזוקה. האור שמע ככה, בא לראות את האוטו נדלק, אמר לו, סגרנו? אמר לו, סגרנו. האור הבטיח לו בשעה עד 11-12 בא לעשות לו העברה של הכסף, זה בשעה 8:30 קיבל טלפון, ב-9:30 כבר נפגש, ב-10 סוגר העברת בעלות. זה גברי? זה אפילו לא נשי. מתנו, זה גברי? אתה היית עושה דבר כזה כפרה עליך? מה קרה לך? לא יודע זה. זה אולי בקלנסווה עושים דברים כאלה, לא פה. תראה מה מספר לי הרבנו, זה אחרי השיעור בשדה עוזיהו, אולי בשיחת טלפון, מה מספר לי? הוא אומר לי, אתה לא מאמין, מכרתי את האוטו 340, הבאתי אוטו חדש מהחברה 500,000. אחרי שנה ו10 חודשים שמתי ביד 2 את האוטו למחירה. אמרתי, אני אמכור את האוטו. בינתיים, עד שאני אמכור את האוטו, האוטו יישב בחנייה. אני נוסע לחוץ לארץ. אני ואשתי מטיילים באיים הקריביים, אכלנו ג'וקים, שתינו מיץ נחשים עם רוטב חילזון. הוא אומר לו, אתה לא מאמין. הוא מספר לי והוא כזה מסכן בצער. הוא אומר לי, חזרתי לארץ, אני רואה 400 הודעות ושיחות קוליות שלא עניתי לסוכן ביטוח. מסתבר שבזמן שאני בחול נגמר לי הביטוח של האאודי. אני פותח את הטלפון, אומר שאני נוחת, אני רואה זה, אני רואה איתורן. משדה התעופה עד לבית שלי שאני גר, 35-40 דקות נסיעה. ראיתי בעיניים שחורות, פחדתי להתקשר, רציתי רק לראות את הבייבי שלי עומדת בחנייה. הרב אלירן נשבע לך, הוא אומר לי, הגעתי לחנייה, אין אותו. הסתכלתי במחירון לב ויצחק כמה שווה אותו, 340,000 שקל. אומר, דרשת את השיעור שמי שאין לו מילה, והמילה שלו לא מילה, מאבד את העניין של המילה שלו בעולם. הוא אומר, אני אכזבתי יהודי עם האוטו, את הסכום שהכזבתי וקיבלתי, איבדתי אחרי שנתיים. תת המילה לבן אדם, תעמוד במילה שלך. וממשיך האורחות צדיקים ואומר, כשהוא נודר להתענות או לתת צדקה או ללמוד תורה ומתחרט, זו מידה רעה. עכשיו קבעת לבוא לשיעור תורה, ופתאום אתה נזכר שיש לך ביתר ירושלים, באש ובמים, ביתר, ואם אתה לה פמיליה, זה בכלל, אתה בא עם אבוקות. אתה תקשר לחבר שלך שקבעת איתו למשחק, הוא אומר לך, אחי, אני לא שומע אותך, אני ביציא המזרחי. הקדוש ברוך הוא, דע לך שיש בך, מי צריך להיזהר ממך. אתה קבעת ללמוד תורה, ביטלת תורה בשביל משהו אחר, אתה צריך להיזהר ממך, יש לך מידה רעה מאוד. אומר האורחות צדיקים, אם אתה קבעת להתענות מחר, במנחה, מה אנחנו, אה? במנחה אנחנו מתחייבים להתענות מחר. נכון או לא, רבנו? אנחנו היום עכשיו, מכוון, באמצע 18, שמחר אני מתענה, מקבל עצמי תענית. אתה אומר, אני רוצה להתענות למען אבא שלי. אבא שלי קצת לא מרגיש טוב, אני לוקח לעצמי תענית. למה? מה אומרת הגמרא? אומרת הגמרא, כל המשבר תאוות גופו, משבר הקדוש ברוך הוא צרות נפשו. מי שמשבר את תאוות הגוף, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מתקן לך את הגוף, ואני גם פותר לך את הצרות שהגוף הזה הביא עליך. לכן הגדולים היו לוקחים תעניות, הוא היה משבר אותם, וכך היו נפטרים, לא הבעיות. הוא אומר, אני אקח תענית, זה דבר גדול. פתאום בבוקר הוא קם, ואשתו אומרת לו, בוקר טוב, מאמי. בוקר טוב, קליפה. חיים, קניתי קרואסונים. אני בתענית. יאללה, יא צדיק, שחק את זה, שחק את זה, תאכל, תאכל. אני בתענית. סבתך שטויות, יאללה, בעל שם טוב, נהיה, תאכל.
אתה אומר לך, חיים שלי. שום חיים, תאכל, חם. ילך לפח, בל תשחית. חצי שבת, כל הכל הולך לבל תשחית נהיה לי. עכשיו הוא קיבל תענית. ופתאום היא מוציאה לו את הקופסה, את הבורקס. והבורקס עם הסום סום למעלה. ואתה רואה את התפוחי האדמה עוד עושים לך עדים. ואתה גם רואה את המשחה של הביצה. ואתה קח את המריח, אתה אומר, איזה תענית. יש דברים, אתה לא אוכל, אתה לא יוצא ידי חובה. יש דברים אסור לסרב עליהם. ואז אמרתי לך, טוב, הבאתי לך גם גבינה, ויש פה קורסון שאתה מת עליו, שקדים. שם ייקח אותך. סתם, סתם, סתם. חשר. אתה אומר לה, כפרה עלייך, שתלכי כפרה עליי אלף פעם, אני בתענית? אומרת לך, כפרה עליך, עזוב אותך תענית, עזוב אותך שטויות, תתענה מחר, תאכל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מתגרה ואתה עובר על תענית שקבעת, יש בך מידה רעה. יש אנשים איך שמגיע צום, הוא מעולף כל היום, רבנו. עד שהוא לא אוכל והוא לא שותה, הוא קורא על עצמו 20 פעם בדקה, התגדל והתקדש שמר הבא. איך שמגיע עצום, עוד לא הגיע עצום, יומיים לפני הוא בדיכאון. הוא אומר לך, רבנו, אני אומר לך את האמת, אני עוד יומיים מגיע עצום, אני לא מרגיש את העצמות. מתי אפשר לאכול בדקה האחרונה, הוא אומר לך, מתי אפשר לאכול? אתה אומר לו, 4.37, זהו אחרי 4.37, נפטרנו. אומר הקדוש ברוך הוא, מגיע יום תענית, קבל אותו באהבה, קבעת אותו מראש לעצמך, קיים אותו. אתה נתת למישהו מילה, מחר אתה מביא לו צדקה? תעמוד במילה שלך. יש כאלה אנשים באים למישהו, אני אעזור לך. אני אח שלך. אתה מכיר אותם? אומר לך, מה, אני לא אח? מוסמך? כמה אתה צריך? 10. יש לך 10. מתי? מחר. עכשיו, מה קורה לו? שהוא הבטיח, הוא היה חם. הוא היה מרוגש. בבוקר, עד הבוקר הוא התקרר, אשתו אמרה לו, מה, זה נעזב אותך, זה כל זה, זה אהב אותך, זה, זה... טוב, אז בא, תן לו 1,000 מספיק. התקשר אל הבוקר, אמרו, כפרה עליך, בדקתי את העניין של הכספים אצלי בבית, גיליתי שיש לי 400 אחרונים, איך שאני אקבל, אני אדאג לך. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, מה שהבטחת לו ולא נתת לו, אתה תאבד. יש לך מידה רעה. הבטחת לתת צדקה? ולא עמדת בה, אתה יש לך מידה רעה. קהל קדוש, תדעו לכם, אשקלון. אני לא רוצה אחרי השיעור הזה הרבה. אני רוצה שנתחרט על הדברים הרעים שעשינו. כדי שהם יימחקו. כדי שלא נתבייש בפני מי שאמר והיה עולם. 70 שנה עוברים מהר פה. אנחנו נגיע לקדוש ברוך הוא ונשפט עליהם. אם מתביישים לעשות עבירה מול חבר או מעבר שלנו מולו, מה נתבייש מול העבר שלנו אצל השם יתברך אם לא התחרטנו עליו? אתם רוצים שהתפילות שלכם ישמעו? תתחרטו על העבר שלכם, תנקו את המינוס בבנק עם השם, כדי שהשם יעלה אתכם. אתם רוצים לא לאבד את המצוות שעשיתם? אל תתחרטו עליהם. אתם רוצים להיחשב בעולם מישהו, משהו? תזכרו, נתתם מילה? תעמדו בה. אל תחזרו בכם. הבטחתם הבטחה למישהו, גם אם אתה צריך להפסיד כל הון שבעולם. עדיף שתפסיד, מאשר שתפסיד את העולם שלך. וממשיך אורחות צדיקים ואומר, טוב הוא לאדם להעמיד עצמו שלא יצטרך לשנות ממנהג למנהג, וממידה למידה. יש אנשים היום, הרב חוזרים בתשובה. היום הוא אומר לך, חוזר בתשובה, אני הולך עם הרב פלוני. זהו, זה הרב שלי. אני רק איתו. אני גם מאמין בדרך שלו. לא עובר לך חצי שנה? נו מה, מה איתך עם הרב? איזה רב, אני עם הרב פלוני. מה קרה עם הרב ההוא? לא בשבילי. מה קרה? לא, קיצוני. טוב, אז תעימי אתה היום, אני עם פלוני, אלמוני. אתה רואה אותו אחרי 4 חודשים? מה כפרה? מה זה הפאות? אני ברסלב, רבנו, אני ברסלב. יפה, אשריך, מה? למה אתה רוקר? אני באומן.
באת מאומן? כן, אני באורות. אתה בחושך כפרה עליך. טוב, בסדר, והפאות, אומר לך, אין כפרה על הפאות, אין כפרה על הפאות, טוב. פוגש לו אחרי שנה, אתה רואה אותו מניח תפילין למישהו, אתה אומר לו, רק כפרה עליך, אומר לך, אני חבד. מה זה חבד? ואיפה הפאות? לא, הרי כתב עד לכאן, עד לשם, עד לפה, אני... טוב, כפרה, בהצלחה, מאמי. פתאום אתה לא רואה אותו שנתיים, אתה פוגש אותו, אתה רואה אותו, זורק אבנים על ערבים. מה קרה? אומר לך, אני מתנחל. בסוף אתה מקבל, בסוף אתה רואה אותו שומע ערוץ קבלה. ערב שתיים, הדוקטור הרוסי הזה הקליפה. אומר לך, לפי הקבלה צריך לתת אהבה. לקבל אהבה ולאהוב. תגיד לי, הדביל, מאיפה באת? לא, מה זה השטויות האלה, כל ההחמרות האלה? אנחנו צריכים לחיות באהבה, רק אהבה. תמיד אהבה, המילה אהבה, אהבה זה 13 בגימטריה. תגיד לי, אתה טמבל עם תעודה באמא שלי, אתה משוגע. אומר אורחות צדיקים, שיש אנשים שמשנים ממנהג למנהג, ממידה למידה. וזה דבר רע מאוד. הוא כל הזמן משתנה, הרב. הוא לא יציב. הוא לא הולך איתן. מה אנחנו קוראים אחרי שמסיים תפילה? ויציב ונכון וקיים וישר ואהוב ונחמד וחביב ומתוקן וכמה וכמה. להראות לך שמי שלא יציב לא יכול להיות יציב בשום דבר בחיים. כל העניין של להיות מוצלח בחיים, זה להיות יציב בחיים. ואם אתה רואה אותו לא יציב בחיים, אל תתעסק עם הבן אדם הזה. אתה רואה אותו עובד במוסך שהוא חלם לעבוד בו, אחרי חודשיים אומר לך, שמע, איזה מיואש אני, יש לך עבודה באיזה מסעדה? וואלה, מה, אתה עד כדי כך, מה זה מיואש, רבנו? כל בוקר שאני קם, אני מקלל את אמא שילדה אותי, רבנו. איפה אתה רוצה לעבוד? אומר לך, איזה מסעדה, משהו ככה, אני יודע, קצת החום של השואר, מה יעשה לי טוב. סדר לו בשואר מצל צחי בשרים, אחרי שבועיים אתה שומע מצחי, אומר לך, שמע, הוא מהבאסה של עבודה, הוא כמעט שם את היד בתוך התנור. אתה אומר לו, מה קרה? אומר לך, לא, יותר מדי חם פה, רבנו, משהו בקירור אולי, משהו פירות, משהו אולי איזה, פירות חתוכים, משהו, מה? אתה אומר, טוב, אני מדבר עם איזה מישהו מאור יהודה, פירות חתוכים, מישהו מחולון, אני מדבר איתך, אני אסגור, מתחיל לעבוד, ופתאום אחרי שלושה שבועות הוא אומר לו, שמע, אני לא יכול לעבוד פה, קר לי פה, אני לא יכול. איך הרבנו, מה אתה עושה לי פדיחות? כן, הרבנו, שם היה לי חם, פה קר לי, תמצא משהו פושר! אומר לך, אחות צדיקים, רבנו, תיזהר. זה משוגע. זה על כל הראש. זה הפכפך. וכאן אומרת, כאן אומר אורחות צדיקים שיחשוב בנפשו ויברור המנהג והמידות הטובות ולהניג נפשו בהן. ויחשוב על כל מה שיעשה אם יוכל לעמוד בו, אז יתפוס בו, ואל ידלג ממנהג למנהג, כי מידה מגונה מאוד עם מי שהוא הפכפך. זה לכל החיים, אשקלון. מי שרוצה להצליח בחיים, ייקח את מה שקראתי עכשיו לכל החיים. כל אחד רוצה להצליח, נכון? כולם מדברים איתך על אנרגיות חיוביות, סדנה לעצמה, העצמה נשית, העצמה גברית, העצמה עוצמתית. כולם מדברים איתך איך להצליח. אומר אורחות צדיקים, רוצה להצליח? בוא תקשיב לי, תקשיב לי. טוב הוא לאדם להעמיד עצמו שלא יצטרך לשנות ממנהג למנהג. אל תשנה בין מנהג למנהג. החלטת ללכת בדרך? לך איתה. החלטת שאתה הולך על איזה אוטו מסוים? לך איתו. יש כאלה... שלושה חודשים מחפש, מחפש ניסן אלמרה. מה, אני רוצה ניסן אלמרה? אני רוצה אותה לבנה, רבנו. טוב, קונה ניסן אלמרה אחרי יום, אומר לך, איזה טעות עשיתי, לא הבאתי אימפלה שחורה. אומר אורחות צדיקים, טוב הוא לאדם, להעמיד עצמו שלא יצטרך לשנות מנהג למנהג ומידה למידה. היום הוא בא אומר לך, שמע, היום אני חושב ככה,
ואני אומר לך, זו הדעה שלי. אחרי יומיים אתה אומר לו, למה אתה מדייק ככה? שיניתי דעה. אבל למה? אני לא חושב כמו שחשבתי לפני יומיים. אתה רואה אותך שבוע, עובר שבוע, אתה אומר לו, אחי, מה קרה? אומר לך, לא, חזרתי לדעה הראשונה, הייתה הכי נכונה, עזוב אותך. אומר לך, אוכל צדיקים, תיזהר ממנו! זה משוגע! זה אין לו דרך ישרה! אתה אומר, דרך ניסה היום, רכבת, אין פקקים. עזוב אותך פקקים, עזוב אותך שגמר רכבת, עזוב אותך רכבת! גם לא הרבה דלק, גם לא זה, וזה, לא, תפוסתי על פלוס 2, נתיב מהיר, עזוב אותך, אתה יודע, אני גם אוהב הרגזי, עזוב אותך, עזוב אותך. אתה עולה על רכבת, איך שמגיע תחנה ראשונה, נתניה, סבידור, וזה, הוא מבוס, אומר לך, מה קרה? אין פרטיות. הייתי שומע מוזיקה באוטו. איזה בעסה. עכשיו צריך לקחת מונית. אז מה, זה הולך דלק יותר, מה הייתי שומע, מה זה, מה אני צריך את כל זה, כל הזהה פה, כל הזה? טוב, בסדר, בעזרת השם. אנחנו יש לנו את הנסיעה הזאת שני ורביעי. יום רביעי נסע באוטו, ברור, הוא אומר לך, מה, אני בנוי לרכבת. חוזר מברוס, כל היום נכנס לאוטו מבסוט, יום רביעי עולה על האוטו, נוסע, פקקים, פי, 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 פי. הלך לו מסגן, מסכן. מה אומר לחבר שלו? שערת עולם, יש כמו רכבת. מה היה רע ברכבת, אומר לו, מה היה רע, מתן, ברכבת? בנצ'וק, אומר לו, תגיד לי, אילו, מה אני צריך את זה? הייתי שם מוזניות, איך זה נקרא, אייפוץ, אה? שם אייפוץ, שם דורדורנט, מביא כיפת ברזל נגד ריחות, מטען, רגל על רגל, מה אני צריך את זה? אומר אורחות צדיקים, דע לך, זה תיזהר ממנו. זה היום איתך, מחר נגדך. היום אומר לך, אח שלי, מחר אחות שלי. תיזהר! תיזהר! יש לי אנשים, באים אליי, לפעמים באים אליי, בוחות אליי, זה אומרות לי, יש לי בעיה, רב, אני חייבת לפתור, מה, אני חייבת לפתור, מה קרה? חשבתי, אתה בטוח, חיים ומוות. אומרת לי, יש לי איזו חברה שהיא כל פעם קובעת איתי, בסוף היא מבריזה לי. אמרתי, זה הצרה שלך, באמא שלך? יש אנשים בית חולים מתים למלדים. אני אומרת, יש לי חברה שכל הזמן דוחה את מה שקבענו ועושה הפוך עם מה שדיברנו. מה אני עושה עם זה? אמרתי לו, אנחנו צדיקים, תיזהרי ממנו. אנחנו צדיקים לך, אתה רואה הפכפך? אתה בעצמך הפכפך? תיישר. מה אני, יש לי מישהו קרוב אליי? היה מגיע טיול ביום ראשון? היה אומר לי, אמא שלו, אני מוותר על הטיול. למה? לא בא לי את כל החבר'ה בטיול, אמא. לא בא לי את כולם ואת כל הנסיעה ואוטובוס. אני עקי, יש לי בחילות, אמא. משכנע את אמא 3 שעות, אמא, אני לא רוצה לעלות לאוטובוס, אני עקי. לא אכפת לך ממני? אכפת לי, בבי כפרה, איך אכפת לי? בטוח אתה לא רוצה? אמא, 100%, תכתבי שהייתי חולה. כן, אני אוהב אותך. אמא, אל תעיר אותי, תני לי לישון. טוב, חיים, תישן. תישן, מותק, אתה חולמת, תישן. מתעורר בשעה 8:30, חצי שעה אחרי שעשה יצא. אמא, למה להראות אותי? לאן? לטיול! אז אתה אמרת שאתה לא רוצה. אבל כולם נסו! אבל אמרת שלא בא לך. בא לי! טוב, אני אעצור את העשה, חכה! הלו! אמא, עזבי, עזבי, אני אשאר בבית. אומר אורחות צדיקים, זה מסכן! זה כל החיים יהיה מסכן. זה התחתן עם אישה בלילה, בבוקר יגיד לגירושים. זה יחיה את השבועיים, יגיד לנשמה טהורה, הרי את מגורשת לי. זה אחד היום איתך, מחר בורח לך. זה אומר אורחות צדיקים, תיזהר ממנו. כי מי שלא מתנהג ככה, מי שישר, נותן לך, אומר לך מילה זה מילה. אותך ההבטחה זה הבטחה. אומר לך נושאים זה נושאים. יש כאלה קובעים איתך בבוקר לנסוע בערב. בערב אתה מתקשר, המנוי שאליו חייבתם, אינו זמין כעת. אני אתקשר ומורד מאוחר יותר, תודה. אתה מתקשר לבוקר, איפה היית? לא, הרגשתי לא טוב, הנפש לי שבורה, לא עמדתי בזה, נרדמתי. מה אתה אומר, ניסה היום? ברור, מה נראה לך, אני אבטר. זה לא היה ביטול, זה היה דיחוי. אתה מתקשר לה בערב, המנוי שאליו חייבתם, אינו זמין כעת. אנא, אל תתקשרו במועד מאוחר יותר. לעולם אל תצלצלו, תודה. צריך להיזהר מזה, הרב אליהו. בן אדם שהוא לא יציב, צריך להיזהר ממנו.
בן אדם שאין לו יציבות, הוא לא הולך ישר, נכון, קיים, צריך להיזהר ממנו. זה הפכפך. מאדם הפכפך צריך להיזהר מאוד מאוד, אשקלון. אתם רוצים שמחה בחיים? לא להיפגע מאלה שעומדים מולכם, תיזהרו מאלה שמתהפכים כל שנייה מולכם. את יוצאת לשידוך? את רוצה לא להיפגע ממנו? תיזהרי שהוא קודם כל ישר בשידוך שלו. שהוא לא... הנה עכשיו איזה תלמידה שלנו יצרה קשר עם אחד העוזרים, היא תפארת בנות. הייתה בקצה העולם, חזרה בתשובה, חזרה בתשובה. אמרתי לה, תקשיבי, את צריכה חוזר בתשובה, אבל חוזר בתשובה יציב. לא שנה חוזר בתשובה, כמה שנים חוזר בתשובה. מצא מישהו חוזר בתשובה שנה וחצי. ואומרת, איך לא פתחתי את העיניים? בשנה וחצי הוא סיפר לי שהוא היה ברסלב, חבד, נטורי קרתא ונטורי חרתא. ועכשיו איפה הוא? בחרתא ברתא. עכשיו הוא במסיבות יער, מסיבות טבע, קופץ על מגלצ'ה בלי מים. איבד את המוח. אמרתי לנשמה, לקחת אדם לא יציב, לא נכון, לא קיים, לא ישר, לא אהוב. אישה שבוחרת לשידוך, צריכה לראות אותו קודם כל, הוא יציב. זה אחד שנלחם, זה אחד שמתמודד, זה אחד שנתן לי מילה, זה מילה. קבע איתי משהו, זה קבע. הבטיח לי, זה עמד בהבטחה. אם את רואה אותו ככה יושב, אומר לך, שמי, אני לא יודע, אני מבולבל. אללה, יש לי תסביכים. לא נעול על עצמי, לא סגור. אומר רוחות צדיקים, ברח, ברחי. יש לי תלמיד בן 49, יצא בשידוך, כבר שידוך 345. גרוש, עם ילדים. תימני, מתוק. מה זה מתוק? חביב. בא לך לנשק אותו 24-6. שבת לנוח. מה זה מתוק? אומר לי רבנו, לא יודע, מצד אחד היא אומרת לי, אני אוהבת אותך, טוב לי איתך, אבל אני לא... ביום השני אומרת לו, שמע, אני כן, אבל אני לא. ביום השני אומרת לו, ממש אני רוצה, אבל אני לא. אומרת לו, שמע, אנחנו לא ניפגש, אבל בא לי לראות אותך. ביום השני אומרת לו, אתה לא יודע כמה אני אוהבת אותך, קשה לי איתך. אני אומרת לו, שמע, איזה כיף לי איתך, לא בא לי לראות אותך. אומר לי, רב, מה לעשות? בוא נראה כפר עליך, בוא נקבל כפה, בוא נראה, מה זה בא לעשות? לא, אבל היא בסדר, אמרתי לו, היא בסדר, אתה גמור. אתה יודע מה זה התחתן עם אישה? אומרת לך, שעה בא לי שוקו! איך שאתה קונה לשוקו? אומרת לך, למה לא הבאת לי נס? השם ייקח אותך, זה נס הכי גדול, כפרה עלייך! מתן זה סכנת נפשות! אורי, זה... כפרה עליך, תיום ראשון אכלת אותה! תיום ראשון מתחתן, כפרה עליך! תיום ראשון... את היום שלי תבין את זה. בן שמעיה מנסה לשכנע אותי, לשכנע אותך לעשות ביטול. אמרתי לו, למה? אומר לי, מסכן, נכנס לצרה של הנישואים. אלה, תראה איזה חבר זה, איזה חבר. טוב, שהתימניה שלך לא פה, להוריד את זה בעריכה, אילן. להוריד את זה בעריכה. טוב, זה לא יצא עד החתונה, הם אכלו אותה, זה לא יספיקו גם ככה. אומר אורחות צדיקים, ואל ידלג ממנהג למנהג, כי מידה מגונה מאוד עם מישהו הפכפך, והוא נבזה לפני העולם. אתה רוצה להיות בזוי בפני אנשים? תן להם מילה ואל תעמוד. תבטיח הבטחה ולא תקיים. תגיד להם בוא נלך ואל תלך. תגיד להם אחד, תעשה שתיים. תגיד לו, קר לי בסוף, אומר לך, מה חם לי. אל תאמין בו, תזהר ממנו. זה מידה מגונה מאוד. ומי שיש בו את המידה הזאת, שיתחיל לעבוד על עצמו, לדעת מה אני רוצה מהחיים. איך עובדים על עצמך לא להיות הפכפך? אומר, השתפכו... מה? התימניה פה. התימניה שלך פה? כן. די. לא, לא. מה? אני עושה תשובה. מרי? מישהו בא אליי בשיעור, אמר לי, רבנו, איך עושים תשובה? אתה כפר עליך, מה אתה, ניצוץ ישו, מה זה?
איפה הייתי? בלבלת אותי, בנג'וק. רוצה, איפה הייתי? איך עובדים על המידה הזאת? כפרה עליך, זה שיש אותך, אתה היחיד שמרוכז פה, אני רואה. כולם פה מה? פרדו מהתימניה? אומר ספר השתפכות הנפש. ספר קודש קודשים. והוא כותב מי שרוצה נפש ישרה, נפש בריאה, נפש טובה, נפש שוקקה ומלאה, התבודד על נפשו ההפכפכה, כי הפכפכות זה בנפש. צל היה רבא בורא עולם. אתה בראת אותי, אני חומר ביד היוצר. אני מבולבל, אני מתוסכל, אני בבוקר רוצה א', בלילה אני רוצה ב'. אני שחם לי, אני מדליק מזגן. מתחיל להיות קר לי, חם לי. קר לי, חם לי. אבא, אני בבוקר רוצה לבן, בערב אני בא לי שחור. אבא, אני משוגע. אבא, תעזור לי. אומר רבי נחמן, גבר יעשה הרבה מקוואות. גבר יעשה הרבה התבודדויות, ויתפלל ויבקש ויתחנן על נפשו. כי מי שיש לו הפכפכות בנפש, אומר רבי נחמן, כל הצרות והתסכולים והבלבולים והאי הצלחות והאכזבות והפרדות באים רק מזה שהוא הפכפך. בבוקר הוא אוהב אותך, מציל לך נישואים, בלילה הוא אינו זמין יותר. את עושה שם, המבוגרת עושה ככה כן עם הראש, אני מכירה את זה מקרוב, אני מבין. ונסיים רק את החלק הזה פה בשיעור באשקלון. אפילו הוא קופץ ממידה טובה למידה טובה. כי אין ממשות בעניינו ואין לסמוך עליו. אפילו בדברים טובים. עכשיו הוא ראה מזדה 3, 2015. הוא אומר לך, זה האוטו שאני רוצה. את זה חיפשתי. הוא הולך לראות את הרכב, פתאום עובר לידו, יונדאי i35. אומר לך, מה בא, אה? אומר לך, במחיר הזה אני אביא יונדאי. הוא הולך לחפש יונדאי ה-35, פתאום עובר לידו, עובר לידו, ניסן, קשקאי, קשקשוקה. אומר לך, במחיר הזה אני מוסיף עוד 5, מביא קשקאיה. הוא בא עם האוטו לבדיקה, הוא פתאום רואה נכנס ג'יפ של יונדאי, ג'יפון. אומר, כמה זה עולה? אומר לך, למה? אומר, כמה זה? הוא אומר, מה הבדל ביניהם? אומר לך, 5. אומר לך, ב5 אני אראה גם את זה. שבועיים יש לו 50, הוא הגיע לאוטו של 90. הוא אומר לך, זה טוב! אני רואה טוב, אני רוצה להשתדרג. אומר אורחות צדיקים, זה מידה רעה. התחתן עם אישה, טוב לו איתה. מבשלת, מכינה, לא מגעצת לו את הוויזה. לא משנה. מה? לא, בן פורת יוסף. משהו, משהו, דוז פועה. הוא הולך עם הבת זוג שלו, עם אשתו, לחברים שלו. ושמה, אשתו, לא רק מבשלת ומגישה, היא גם אכילה אותו. אז איך אכלתי אותה? אישה כזאת הייתי צריך. זאת ברקשנת, זה, שמה לי את הצועל, תראה אותו, מה אכילה אותו. זכירה לי את אמא שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לך טוב, אתה רואה טוב יותר, ותמיד אתה אחד כזה, תמיד תרצה ותחשוב שיש טוב יותר. ואחד כמוך שרואה טוב, ויש לו טוב, זה לא שיש לך רע, אם יש לך רע אני מבין אותך. אבל באמת יש לך טוב, ואתה רואה יותר טוב, אומר הקדוש ברוך הוא מאורחות צדיקים, אתה הכי מסוכן. למה? כי תמיד תחשוב שיש יותר טוב מהטוב שיש לך, לא תסתפק, אתה לא מסופק, אתה הפכפך, אתה מתוסכל, אתה דפוק בראש. זה לא שיש לך רע. יש לך אישה מדהיקה מיקרוגול פעם בשנה. כל האוכל שהיא מביאה לך זה הכל טייק אווי.
לא, זו אישה טובה. זו אישה שכל הזמן מכינה, מגייצת, עושה. ואתה שמעת שיש איזו אישה אחרת, שמה זה מגייצת? החולצה עוד לא הלכה לכביסה, היא כבר עברה ייבוש וגירוץ, ואתה אומר, יאללה, תראה, זאת אשתי עושה לי ב-40 דקות. זאתי ב-10 דקות כבר, תראה מה זה זה. יש יותר טוב. מה אני מפספס? אומר לך צדיק, אם אתה קופץ מטוב לטוב, מטוב לטוב, זה רע. אתה לא מסופק. אשקלון. תמצאתי לכם קצת מכל השיעורים. ממש עוד 2-3 שיעורים של זה, ואני מסיים את אורחות צדיקים, אז יש פה עוד חלקים מדהימים, מתוקים, יותר מתוקים מה שהיה מתוק למי שהיה לו מתוק. אבל לפחות בשיעור הזה למדנו משהו על עניין ההפכפכות. מלקפוץ ממנהג למנהג, ממידה למידה. יש לך רבנית טובה? אל תחפשי אחרת. יש לך רבנית שאת הולכת איתה ואת מאמינה בדרך שלה? כל שיעור היא מחזקת אותך? היא גורמת לך למחוק את העבר שלך? לראות את העתיד שלך? להתקדש למי שאמר והיה עולם? היא מביאה אותך למצב שאת הכי קיצונית, פנאטית, קדושה. אל תעזבי אותה. אל תעזבי אותה, תחשבי שיש יותר טובה ממנה. בסוף את תגיעי לדבר הכי רע. רע מכולם. יש לך רב, מי שהרב שלו זה הרב אלירן, להידבק בו. אין יותר טוב ממנו. מי שנדבק אליו, שיזהר להימחק ממנו. כי הוא יימחק מכולם. יש לך, אני מכיר אנשים שיש להם רב בחדרה. מי שדבוק לרב יצחק, לרב ישראל, לרב ליאור בחדרה. יש לו קו, הרב אוחנה, יש לו קו. כן, יש לו קו. קו. יש לו קו. יש לו רב. זה לא מדומיין. זה רב, עם מוסר, עם ערכים, דרך ארץ. קו. הרב מייצב אותך, התורה מיישרת אותך, הלימוד עושה אותך עם קו, ישר, נכון, קיים, חביב, אהוב. שאתה ישר, אתה אהוב. שאתה יציב, אתה נחמד. אבל אם אתה לא כזה, אתה לא תהיה לא נחמד, לא יהיה נחמד לך, וגם לא יהיה אהוב עליך אף אחד. ואף אחד גם לא יאהב אותך. אחרי השיעור הזה, אשקלון, לפני שאתה מוציא מילה, תחשוב, אתה עומד בה? אתה יכול לעמוד בה? אם לא, אל תוציא אותה. בחרת איזה דרך? בחן אותה מיליון פעם. זו הדרך שבחרתי? או זו הדרך שבסופו של דבר היא טבעת בי? אדם שמתחלף הוא אדם מסוכן. איזה חיה הכי מפחידה? חיה שרואים אותה או חיה שהיא נבלעת בתוך היער? נבלעת. איך היא נקראת? זיקית. למה? היא משתנה לצבע של הגזע של העץ, אתה לא רואה אותה. ואז פתאום היא קופצת עליך. כי זאת משנה צבעים. אם היא הייתה עם צבע יחיד, היית מזהה אותה, מתרחק מנה. ככה זה בן אדם. אם הוא זיקית, משתנה, תזהר, זה יקפוץ עליך, בלי שתשים לב. תזהר. בסדר? התחזקנו קצת? כן? השתבח שמו, אשקלון. הלוואי, ועל כל העבירות שלנו נתחרט. הלוואי, כל הטעויות שלנו נצטער באמת. הלוואי, כל מה שעשינו, גם אם פגעו בנו, ופגעו בנו, לא נתחרט עליהם לעולם. הלוואי, מי ייתן, שאם אי פעם נתנו מילה, זו מילה. אם הבטחנו הבטחה, קיימנו אותה. תתם מילה זו מילה, תעמדו בה. ואל תתהפכו אף פעם, אל תהיו הפכפכים. תלכו יציב, נכון, קיים, ישר, ועל ידי זה תהיו אהובים. אשקלון, מקווה שהתחזקנו. מקווה שקצת ניקח איתנו את המוסר הזה לחיים. השם יברך אתכם. ואת הרב שלכם. תבורך האמא שילדה אותך, הרב. יבורך האבא שהביא זרע קודש כמוך. יבורך המקום הזה שאני פעם שנייה פה, הייתי פה לפני כמה חודשים בלי מצלמות, עמדתי על הדוכן. תבורכו אנשים שם למעלה. יבורכו הגברים פה למטה.
שם יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה כולם. כל אשר תעשו, בקדושה ובטהרה, תצליחו. אני רוצה להודות למארגן את הערב, מילן הצדיקה, שבחודש בחודשו, בעיר אשקלון, מארגנת ערבים כאלה, של מאות יהודים ויהודיות יקרים ויקרות, בשביל להגדיל תורה ולהאדיר בעיר ומסביב לה. שם יברך אותה בכל הברכות שבתורה. מי ייתן, והשיעור הזה יתקיים בנו, ונהיה ישרים ואהובים גם יחד, אמן ואמן. מי שרוצה את לקבל את השיעור הזה, כשהוא יצא 05063, 22263, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ויר, יצרפו אתכם, השיעור מוקדש לרפואת האדמו"ר ישעיהו יוסף פינטו. מי ייתן שגם הרב פינטו יקום מיתת חוליו, ומכל המלחמות האלה מנצח, לשלום ולחיים טובים, אמן. ולתורמי הערב, אורנית בת אסתר ומשפחת אלון, ולמארגן את הערב מילן מועלם. הקדוש ברוך הוא יברך אותה בכל הברכות שבתורה. הרב אלירן, אני אוהב אותך אהבת נפש. אני אוהב את השיעורים שלך. מי ייתן ונזכה ללמוד מהמידות שלך ומהיראה שלך, וללכת את שבי אחריך, כי באמת כולך לשם שמיים. השם יברך אותך בכל הברכות כולם. אשקלון, קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ולפרח בהם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. שמי שהוא בחלם שמכוון את כל הנתיבים, מדליק לנו אורות של כוכבים, בורא כל העולם, פותח את ידינו, נותן ברכה על פני האדמה, הוא המשיב לי את הנשמה, מלך העולם. הוא יודע, כל נפש שומע בשקט תפילה, בין כמוהו אל מלך העולם, אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם, אתה באמונה שלמה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. אתה הוא אלוקנו, אתה זוקף את הכפופים, נותן כוחות לעייפים, בורא כל העולם, באהבה שולח את השמחה לכל הילדים, שומע את כאב הבודדים, מלך העולם. יודע, כל נפש שומע בשקט תפילה, ואין כמוהו אל מלך העולם, אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לעד בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם, אתה אל ואין חזק אותי לעד בדרכך באמונה שלמה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם.
יודע, כל נפש שומע בשקט תפילה ואין כמוהן. מלך העולם אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לאט בדרכך באהבה גדולה. מלך העולם אתה אל ואין עוד מלבדך, חזק אותי לאט באמונה, באהבה גדולה, כי אתה בליבי ואתה בתוכי לעולם. לא לילה, לילה, לא, לא לילה.